הגדול, שירים בלה לה לה. זהו, זה כל הסיפור. הכי חשוב כמובן, קונדום, סקס בטוח. אתה מקפיד על סקס בטוח? אצלי הסקס אף פעם לא בטוח. מה זאת אומרת? אם הוא יבריז. ציונה, אני עוזב אותך. עוזב אותי? כן, עוזב אותך. אני חייב חופש, זמן עם עצמי. זמן לעצמך? כן, אני נוסע לשוויץ. לשוויץ? למה לשוויץ? לאוויר, לשקט, להרים. להרים? בנות! It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Every space of היי לינורי, מה נשמע? בואי חמודה, בואי שבי. מה קורה? ספרי לי איך בכיתה. הכל טוב? כן? מה קורה? את מרגישה טוב? לא. כואב לך משהו? כן. מה כואב לך? כאב לי הפט. שלום, אהלן. מה תרצי להזמין? איך הפיצה? וואי, מעולה. מעולה? ממש טעימה. אז אני רוצה פיצה בבקשה. לכמה משולשים לחתוך לך? 6? 12? לא, 6 משולשים, אני בדיאטה, אני לא אוכל 12. אני לא הבא, 6 משולשים, תודה. הדיאטה הזאת, הבשרית לחיים הצעה. סליחה? צריך עזרה בלהרים? כן, תודה. בבקשה. איך זאת? זאת מה זה לא? וזאת? וזאת? וואי, זאת היסטרית. וואלה? אתה חייב להעלות אותה. טוב, סבבה. ותעשה גם share. לעשות? כן. טוב. וואו, 2, 1, קוקי בוי. סליחה, אתה צריך עזרה בלהרים? סבבה. סבבה זה קשור? כן, אני אשמח. תודה. כן, תודה. כן, תודה. למה לא? כן, נחפוץ בך. זה היה גרוע. לא, אתה צריך איזה... להגיד כאילו? כן, פשוט תגיד לי, היי לינורי, בואי נשאר. מה כואב לך? כואב לי הפוט, כואב לי הפוט, כואב לי הכוס. מה איתך? איך את מרגישה? הכל בסדר? כואב לך משהו? שהגענו את זה לזה. לא, אני אבל